מתברך כתוב בנימין לוי פרקה מלא. ברוב הפעמים האחרות בתורה כתוב חסר בנימין, אבל היות שבפעמים העיקריות שעת הלידה, עכשיו אנחנו משעת הלידה והברית שמקבל את השם, אז הוא כתוב מלא בן ימין. אם מחברים את זה לנצח, נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להינחם, אז ביחד בהשכחה זה יוצא מספר ומילה פשוטה, שמאז פורים השנה, שאנחנו יוצאים מחג הפורים, מגולת פורים, אנחנו עומדים ומתפננים ודורשים את המילה הזאת, המילה יקר. עתיל הקודש ברוך הוא, הנחיל לכל צדיק וצדיק שי עולמות, הנחיל אוהבי יש. השי עולמות זה נצח בנימין. השי עולמות האלה, הנחיל אוהבי יש, שווה יקר, שזה השיא של פורים, כמו שהסברנו באריכות. ליהודים הייתה עולה ושמחה וששון ויקר. עיקר אלו תפילין שבראש, עליהם נאמר וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, וירו ממכה, שזה אלו תפילין שבראש, כך דורש רבי אליעזר הגדול. כידוע, הדיוק בחסידות, שזה לא תפילין שעל הראש, זה תפילין שבתוך הראש. אלו תפילין שבראש, מה שהיהודים מפנים, דרהר קוראים לזה. מכניס לתוך הראש שלו את השמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ואז ראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך וירו ממך. ואז אומרת יש נצח ישראל ויש בנימין, בן ימין שהוא נקרא השם ארץ ישראל, השבט היחיד שנולד כאן בארץ, שלימות הארץ. גם בהשכחה פרטית, אתמול היה ברית לאחד מהחברים של מאיר, שהוא ביצר, והייתה לו הווה אמינה לקרוא לילד בנימין. איך הוא אמר לי, הוא קרא לילד למעשה פאר, אבל הוא ביקש ממני בדרשה לקשר את זה לבנימין. זאת שהייתה אבא אמינה שהילד יהיה בנימין. אז רואים שהאבא אמינה של חבר זה מתקיים אצל החבר הטוב שלו. במקיף, ברוח הקודש, הוא כנראה חש שמחר הוא הולך להיות ברית של בנימין. ולכן הוא גם בא לו השם וגם הוא לא קרא את השם, כדי שזה ייקרא על אותו תינוק שמן השמיים שמו בישראל הוא בנימין, בנימין הצדיק, בן של ארץ ישראל. אז כמו שיש שי, נצח בנימין, שהוא שווה יקר, אז יש עוד מילה חשובה מאוד שגם התחלנו לדבר, לדרוש אתמול, שזה מאותו שער של יקר, האותיות קופרש, במקום לשים יוד בהתחלה ואז יקר, שמים נון, שזה גם עוד מהם אנטיב, שזה לא עיקר בשורש, שמים נון בסוף, ואז מקבלים מילה חשובה מאוד, קרן. קרן ישראל. ודיברנו ונמשיך את זה עכשיו, שבברית מילה, עצם הברית מילה זה הקרן של היהודי למשך כל החיים שלו. זה גם קשור לתפילין שבראש, שהתפילין זה כמו קרניים, קרניים ידו לו ושם חביון עוזו, זה הפסוק בחבקוק. ונוגה כאור תהיה, קרניים מידו לו, השם בבוא הגואל
נותן לכל יהודי קרניים, קרני אור, כמו שנתן למשה רבינו קרני הור, קרני אור, קרן אור פני משה. ושם בתוך הקרניים חביון וזו, שזה המקור של הביטוי הכי עמוק והכי עצמי בכתבי האריזה, שבתוך רדה, בתוך האמונה הפשוטה של היהודי, שם יש חביון עוז העצמות. קרן זה עצם, כמו שנסביר. זה עצם. זה העצם העצמי של היהודי, זה הקרן שלו. והעצמי הזה, בעצם זה מה שעושים לו, שעושים לו ברית מילה. נותנים לו את הקרן. אמרנו אתמול שהסימן המובהק של סימני נעימה וחיה כשירה זה דווקא קרניים, יותר מכל סימן אחר. לשון המשנה, שכל שיש לו קרניים יש לו טלפיים, הוא כשר. יש שיש לו טלפיים ואין לו קרניים, הוא לא כשר. מה שהעיקר זה על קרניים. ככה בתרגום יונתן, הוא שם בתוך הפסוק של מפיס פרסה ומעלת גירה, באמצע ביניהם הוא עושה ודעית לקרנים, שיש לו קרניים. זה העיקר, יותר מהכל. זה שיש קרניים, שזה עצמיות. שמי שיש לו קרניים גם פוחדים ממנו. אם חושבים שלמר יש קרניים, אפשר להבין שהשבא, כשחושבים שיש לו קרניים, אז זה פחד. אבל היהודי, היהודי האמיתי, יש לו קרניים של קדושה, כמו שנסביר עכשיו מה זה. והקרניים של הקדושה, מזה באמת טיפול עליהם אימת ופחד. כאשר עם ישראל נכנס לארץ ישראל ואנחנו מצווים להיכנס כאן לארץ ו... מרשת את הארץ, שלימות הארץ, שלפי חזר, גם דיברנו על זה אתמול, שלפי חזר לארץ ישראל זה תף פרסה, תף פרסה. השטח הבסיסי של ארצנו הקדוש, שלימות הארץ, זה 1,600 קילומטר על 1,600 קילומטר. רק צריך לקחת מפה ולראות כמה זה יוצא. התף פרסה, התף פרסה, זה נקרא מפריס פרסה, זה חיה, זה עולה, פרסה בגמרת של משה. קרן שווה אמרם, שהוא פרסה, מפריס פרסה, פרסה שווה משה. משה רבינו. משה הוא בן אמרם, אמרם זה בגמרת של קרן. פרסה בן קרן, זה בדיוק מה שכתוב בתרגום. שמתוך הטלפיים שזה הפרסה, לומדים את העיקר הדין שיותר חשוב מהפרסה. זה העצם שלו, השורש שלו, הקרן, הקניים. עכשיו, מה שלא הזכרנו אתמול, זה מה שאנחנו מדבר היום, זה המדרש, שזה מובא בכמה מקומות במדרש, גם במדרש איכה וגם במדרש שמואל, או ספר שמואל. מדרש איכה זה על הפסוק גדה בחרי אף כל קרן ישראל, ומדרש שמואל זה על הפסוק רמה קרני בשם, תחילת שירת חנה שנולד שמואל, שהוא זה שעתיד למשוח למלך קודם את שאול בפח, אבל אחר כך את דוד המלך, דוד חי וקיים, שעליו נאמר נצח ישראל וכולו, שזה השם של הרחנים אור, ושמואל מושך אותו בקרן, לא בפח. לכן חנה אומרת רמה קרני בשם, שעיקר הרמה וירם קרן לימו זה מלכות בית דוד, שהיא המלכות הנצחית, הנצח ישראל, מלכות מלך המשיח, גם כן קרן משיחו, זה הקרן של דוד המלך.
עכשיו על הפסוקים האלה חזר דושים שעשר קרנות שלמדנו על יקר, אז גם למדנו מאמר חזר מפורסם שעשרה נקראו יקר. יש עשרה דברים בתנך שנקראו יקר, ככה לשון, עשרה נקראו יקר. הקרן כתוב עשר קרנות הן. בסוף, אחרי שמונים את כל העשר קרנות, אז מוסיפים שיש עוד אחד, ויש שומעים עוד אחד. העוד אחד בסוף, שזה מה שעולה על כולנה, זה משיח. יש משהו במדרש הזה של עשר קרנות, יש כמה וכמה דברים חופפים. העשרה נקראו יקר לגבי עשר קרנות, אבל עשר קרנות זה עוד משהו, עוד יותר עצמי, אפילו מהיקר, היות שכמו שאמרנו שהקרן זה העצם. גילוי העצם של היהודי, הקרן שלו. עכשיו, הקרן הוא מעל הגוגלתו, למעלה מהגוגל, יוצא מהגוגלת. מה בקבלה למעלה מהגוגלת? זה רדלה, רשת לא ידע ולא התיידע. שם האמונה ושם החביון עוזר עצמו. קרניים ידו לו ושם חביון וזו, זה הפסוק. בכל אופן, בקבלה שבוטחים בערכי הכינויים, בספרי הקבלה, אז יש כמה מיקומים למילה קרן. יש מי שאומר שקרן זה מלכות, יש מי שאומר שקרן זה פאר, זה תפארת. לא הזכרנו אתמול, אתמול קראו לילד פאר. יש דעה בקבלה שסתם קרן זה פאר. כן אמרנו שמברכים מברכות השחר, מזכירים את התפילין, איך מזכירים אותם? עותר ישראל בתפארה. יש אומרים ששתי קרניים בכל מקום, שיוצאים שתי קרניים, שזה עיקר סימן הטהרה. אם רק יש יוצאי קרן אחת מהמצח, זה ספק טהור. העיקר הסימן טהרה, שכל מי שיש לו קרניים, יש לו טפיים, בטוח, זה שתי קרניים, ואז כתוב בקבלה ששתי קרניים זה נצח ועוד. לכן על זה דיברנו. זה אלו ערכי הכינויים. אבל יש כל מיני ביטויים של קרן שלא הזכרנו. יש קרן היובל. יובל זה שר הנון של הבינה, וממנו יוצא קרן, שזה פנימיות התפארת שיוצאת, שמקרין, יש גם הקשר בין הקרן והפרסה, זה גם לא אמרנו לצאת, מה זה פסוק מפורש. ותיטב מישור פער, מקרין מפריס. הפער שהקריב אדם הראשון, הקורבן הראשון, גם המילה קורבן זה קרב קרן, קר, קורבן, הקורבן המקורי, הוא נקרא מקרין מפריס, שהוא נולד, הוא יצא, הוא לא נולד כדרך כל החיות אחרי מעשה בראשית, במעשה בראשית הוא יצא מן הארץ, יוצא הארץ, נפש חיה, וכשהוא יצא מהארץ יצא זקוף, כאילו כמו בהמה, שקודם הקרן יצא, ואחר כך הרגליים יצאו. לכן קוראים לו מקרין מפריס. קודם יצא עם הקרן, ואחר כך הרגליים עד הפסה. בכל אופן, מה כתוב במדרש? כתוב שכל זמן שיש לנו בית המקדש, אנחנו יושבים בארצנו הקדושה ונוחלים את שלמות ארץ ישראל, הכל בסדר, בגלל שאנחנו לא חוטאים, אנחנו בסדר, אז אנחנו זוכים לעשר קרנות של קדושה. ברגע שמפני חטאינו גלינו מארצנו והבית נחרב, אז כתוב דבר שזה מובא בספרי החסידות, כמו אצל רבי נחמן, בהקשר לעוד דברים, כמו חן וכבוד, שזה נלקח מאיתנו וזה ניתן לאומות העולם. אז הדוגמה העיקרית במדרש זה הקרנות, העשר קרנות, שכל זמן שאנחנו עם ישראל וירם קרן ישראל, יש לנו את כל העשר קרנות שנפרט אותן תכף. אבל ברגע שאנחנו חוטאים, הבית שלנו נחרב,
אז כל העשר קרנות האלה זה נלקח מאיתנו, וזה נמסר לאומות העולם, וזה פסוק מפורש בספר דניאל של החיה המפלצת של דניאל, שזה מלכות הרשעה, אז ממנו יוצאים עשר קרנות, כתוב בפירוש. והקרנות האלה זה בעצם זה הקרנות שלנו שנפלו בידי החיצונים, שזה פילי פלויים, שבעשר הקרנות שלהם הם נוגחים אותנו. וקרן זה בשביל נגיחה. אז הם לוקחים את הקרן, זה העצם שלנו, זה הברית מידה, קדושת הברית. הנצח בנימין, קדושת הברית, הנצחיות שלנו, העצמיות שלנו. כמו שכתוב, כמו שהרבי הרשב אומר, שמה זה פגם הברית? שהשלמות, שזה העצמיות נעלמת. וכאשר העצמיות שלנו, שזה הקרן שלנו, זה נעלם, אז זה עובר לרשות הרבים, בטורי דפלודה של אומות העולם, והם לוקחים את כל העשר קרנות שלנו, והם לוקחים אותנו עם העשר קרנות שהם לקחו מאיתנו. ורק מה הסוף של המדרש? המדרש אומר שבסוף גדול זה מקור לפסק הלכה של הרמב״ם שסוף ישראל לעשות תשובה ומיד הם נגלים. כתוב בפירוש במדרש שבסוף כאשר עם ישראל יעשו תשובה, תודה את זה בתשובה, שהתשובה של עם ישראל זה מה שיוציא את הקרנות מידי אומות העולם ויחזיר את הקרנות לעם ישראל. הגאולה זה להחזיר את הקרן, את העצמיות מהעשר קרנות האלה שנוקחים אותנו כל הזמן, להחזיר את הקרן הזה להמיס. עכשיו זה בדיוק מתאים לאבא של בעל הברית היום. עוד פעם, מישהו עצמי שמדבר דברים עצמיים, ממה מפחדים? אלו שמפחדים, מפחדים מנקודת האמת, מנקודת העצמיות. היו פה קודם כמה כתבים, אז גם שאלו מה זה אומר הברית הזאת היום, מה המשמעות שאנחנו פה באנו היום לחקוק ולשמוח בברית שומר ומוריה. אז העבוד היה שהנה האמת מתגלה. מה שפוחדים כן, שאלו למה אבא של הברית הוא בבית סוהר, למה הוא יושב בבית סוהר? משום מה? אז אמרנו שיושב בבית הסוהר בגלל שמי ששם אותו בבית הסוהר פוחד מהאמת. פוחד מנקודת האמת. אז אם כן, מה צריך לעשות? צריך באהבת ישראל להפיץ את האמת, את הקרן. כמו שנסביר בהמשך, המפרשים מסבירים שזה שיהודי יש קרן, שזה בעצם, זה תיקון הברית של היהודי. זה כוח ההשפעה שלו. יהודי יש לו מה זה קרן? זה כמו הקנה. שהעוד אחד בסוף, שהוא מלך המשיח הוא הכתר. שעשר קרנות זה מחוכמת מלכות, יש עוד אחד שזה מלך המשיח, שדומה למקודה. לפי הספירות, מה החוכמה? החוכמה זה תורה. על כל אחד יש פסוק שלא בעזרת השם שנרחיב או שזה יבוא בכתב, נביא את הפסוקים ונפרש את הפסוקים. בכל אופן, כמו כל מדרש חזר, לא אומרים שום דבר בלי אסמכתא של פסוקים בתנ"ך. הדבר הראשון, לפי הסדר שלנו, זה תורה. זה לא הסדר של המדרש. סדר הספירות. אורייתא מחוכמה נפקא. התורה זה קרן. מה זה הקרן של התורה? זה שוב, זה העצמי של התורה. כן, זה העצם של הדבר.
הדבר השני שיש לו קרן, שהוא בחינת שהוא נקרא קרן, שהוא קרן, זה נבואה. תורה ונבואה הרבה פעמים זה חוכמה ובינה. תורה זה חוכמה, ונבואה זה בינה. יש חמישה חומשי תורה ויש ספרי נביאים, שזה חוכמה ובינה, היחס ביניה. אז אם כן, יש לנו קרן של תורה ויש לנו קרן של נבואה. אחר כך יש קרן של משה, משה רבינו. משה הוא קרן. אחר כך אברהם הוא קרן. אברהם הוא חסד. אחר כך יצחק הוא קרן. זאת אומרת, עם ישראל יש לו קרן אברהם אבינו, שלפי הסדר של המדרש הוא הראשון. והקרן המקורי של עם ישראל זה בעצם היהודי הראשון. ולמה הוא קרן? נאמר, הפסוק שלו שהוא קרן זה העיר ממזרח. הוא הקרין אמונה, הוא הקרין עצם בתוך העולם. אור עצמי הוא הקרין בעולם. הוא הראשון לפי הסדר של המדרש. עכשיו אנחנו מסדרים את זה לפי הסירות, אז הוא חסד כמובן, חסד לאברהם. אחר כך הקרן השני שגם מקרין עצמיוס, מקרין את העצם שלו לתוך העולם, זה יצחק. עכשיו למרבית הפלא, הייתי חושב שאם יש אברהם ויש יצחק, אז צריך לבוא אחר כך יעקב אבינו. בפרט שיעקב הוא הבכיר שבאבות, האחי. נבחר בין האבות. והנה פלא, ליעקב אין קרן, הוא לא מופיע. תכף נסביר למה. הקרן הראשון העיקר בעם ישראל, מי שמקרין אור עצמי לעולם זה אברהם, השני זה יצחק, יעקב לא. מי כן? הבן של יעקב, יוסף. יוסף הוא קרן. עכשיו, אברהם ויצחק זה חסד גבורה, יוסף זה כבר יסוד, זה כבר דילגנו, קפצנו לתפילת היסוד. מה לגבי תפארת נצח ועוד? אז אף על פי שיעקב הוא לא קרן, אבל כתוב שעם ישראל, ישראל הוא כן קרן. ישראל זה שם של יעקב, אבל בפירוש יעקב בעצמו הוא לא קרן, אבל העם שיוצא ממנו, שזה אנחנו, כולנו עם ישראל, זה קרן, וזה הפסוק שעליו מיוסד המדרש באיכה. גדל בחרי אף קרן, כל קרן ישראל. את הפסוק שם לא רק קרן ישראל, כתוב כל קרן ישראל. שמשם לומדים שיש הרבה קרנות, כל קרן זה 10 קרנות יש. והכל נקרא כל קרן ישראל. וחובן הבית השם גדע אותם, שכמו שאמרנו, מסר את זה לאומות העולם. אז ישראל הוא קרן, עם ישראל. עכשיו, יש שניים שהולך ביחד, תמיד שיש שניים שזה זוג שהולך ביחד, זה שרין פלגי גוף, הנצח ועוד. אבל הזוג הזה, אם לא היה לי אברהם ויצחק, הייתי שם אותם בחסד וגבורה. אבל היות שיש לי כבר חסד וגבורה אברהם ויצחק, אני שם אותם בענפים של החסד והגבורה, שזה נצח והוד, שזה כהונה לביאה. כהונה הוא קרן, ולביאה זה גם קרן. אז במיקום שאנחנו בונים עכשיו פרצוף, אז המקומות העיקריים שלהם זה כבר תפוס. לכן הם יורדים כאן להיות הנצח והעוד, הענפים של החסד והגבורה של אברהם. על אברהם כתוב, אתה כהן לעולם. יצחק הוא שורש הנביאה, כמו הצירוף שמות שאנחנו תמיד דורשים, צירוף נפוץ בחסידות, לוי יצחק. האבא של הרבי. היסוד כבר אמרנו, יסוד זה יוסף, הוא קרן. ומי הקרן האחרון שזה המלכות? שהקרן הזה, אם הוא לא קיים, אז הכל עובר לסתרה אחרה.
כל העשר קרנות, שזה המדרש, זה בית המקדש. בית המקדש נקרא קבר. בית המקדש יכול להיות בינה לפעמים, זה יכול להיות מלכות בית, או שזה בית עליון או בית תחתון, זה בחינת נוקפה. אז כאן במדרש הזה, בית המקדש הוא קרן שהוא מחוב, שהוא נחרב, אז כל הקרנות יורדים וגולים, נמסרים לאומות העולם, עד שאנחנו נעשה תשובה. מה זה תשובה? תשוב תתאה, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. אנחנו עושים תשובה מתוך תשוקה ורצון לבניין בית השלישי, והתשובה שלנו זה מה שמחזיר את כל הקרנות לקדושה. אם כן, יש לנו משיח בכתר, תורה, נבואה, משה, חב"ד, אברהם, יצחק, ישראל, חגת, כהונה, לוויה, יוסף, נהי, מסוף מלכות. זה המדרש של, של, של עשר קרנות הן, שיוצא פרצוף מאוד מאוד יפה, די פשוט. עכשיו נאמר כמה וורטים חשובים. למה, נתחיל ממה שאמרנו, שיעקב הוא לא מוזכר, אין לו קרן. רק עם ישראל יש לו קרן, אבל לא יעקב. מה ההסבר? המפרשים מסבירים שיעקב, היות שהיה לו הרבה הרי צער גידול בנים, ובכלל כל החיים של אף פי שהיה הנבחר שבאבות, הבכיר שבאבות, אבל הוא לא העריך ימים יותר מאבות, עד רבו, הוא קיצר ימים. מרוב הצרות, שהיו ימיו מעטים ורעים, כמו שהוא אומר בפני פרעה. אז היום שהוא חי בצער ובצמצום, והיה בחיק המשפחה שלו, הוא לא הקרין את האור העצמי שלו לעולם. הוא לא. פילי פלוי. את הוא בחיר האבות, אבל הוא לא עסק במבצועים של הרבי, לעשות בית חב"ד בתאילנד או באיזה מקום אחר. הוא היה יותר מדי עסוק, יותר מדי עם הצער גידול בנים שלו, שככה מוסבר. הוא לא הקרין את העצם שלו החוצה. פילי פלויים. לכן ליעקב, כאן כל זה זה בשביל שנבין מה זה קרן. ופמייר, שהוא נקרא גם מאיר, על שם שהוא מאיר, ומה הוא מאיר? מאיר אור עצמי, שזהו קרן, הוא קניים, והברית מילה זה לעשות עתיד לילד שלו, גם כנצח בנימין שיהיה עם קרן, עם קרן קיימת. עכשיו אפשר לשאול, מילא אברהם אבינו, שהוא ויקרא שם בשם השם כלעולם, והתאש בבר שבע, אז אני מבין שאברהם אבינו, כל העניין שלו זה קרן. ובאמת פותחים ממנו, שהוא מקדיש את... לא, אין שם משפחה עדיין וילדים. כל העניין שלו זה להקרין את האור שלו לכל העולם. את הוא הבית חב"ד המקורי. אבל מה לגבי יצחק? למה יצחק יש לו קרן? הרי יצחק, אני מכיר אותו כטיפוס מופנם. זה תמיד מסבירים שמה ההבדל בין אברהם לבין יצחק, שאברהם הוא מוחצן. יש שני סוגי טיפוסים, יש אחד שהוא אקסטרוורט, נקרא מוחצן, אז אברהם הוא מקור כל האקסטרוורטים שיש בעולם, ויצחק הוא אינטרוורט, הוא המקור של כל המופנמים שיש בעולם. אז איך זה שיש ליצחק קרן, שזה המשכה וגילוי של אור עצמי לתוך העולם הגדול? אז מסבירים גם כן וורט מאוד מאוד חשוב. את הלשון ככה במפרשים זה שיצחק, שהעמידה שלו זה פחד, הוא התלבש, זה הביטוי, שהוא התלבש בתוך הפחד שלו, ומתוך שהוא התלבש בתוך הפחד השם שלו, ככה בדרך ממילא הוא הקרין פחד לכל העולם כולו. הוא עשה אווירה של פחד השם, שזה קשור לחג פורים, ונהפוך הוא. אשר ישלטו היהודים הימה וסמניהם, כי נפל פחד היהודים עליהם. רבים מימי הארץ מתייעדים, כי נפל פחד היהודים.
מאיפה זה הגיע פחד היהודים? זה מגיע כמו שהזברנו הרבה פעמים, זה מגיע מפחד יצחק, גם פחד מרדכי. עוד פעם, הוא פוחד, אנחנו פוחדים מהקודש ברוך הוא. הפחד הזה הוא כל כך עצמי, זאת אומרת, הוא עמידה עצמית של יצחק אבינו, והוא לא צריך לה, כמו אברהם, ללכת לעשות מבצועים. הוא עושה מבצועים שהוא יושב בבית ורועד. כמו שכתוב אצל אבא שם, אבא שם עשה שני הדברים. אבא שם גם עשה מבצועים בחוץ, שזה העיקר. אבל גם כן היה כל הזמן, כתוב שהמידה העיקרית של שזה לא היה מי ועם הפחד הזה מה הוא גרם? כתוב שאם שהוא רעד בתפילה בשם טוב אז היקוס מים בצד השני של החדר המים רעדו, זה שהדבר הכי הכי עצמי שמשפיע את עצמו על כל הסובב זה מידת, זה העירת של מים. אז ככה המפרשים מסבירים, זה הקרן שיצחק יש לו קרן. אז אברהם יש לו קרן מפורש, ויצחק יש לו קרן שהוא מתלבש בפחד, וכך הוא מקרין את זה לכל העולם כולו. זה משפיע יראת שמיים גם אצל הגויים, בדרך ממילא. והנה יעקב אין לו קרן. אבל הבן שלו, שהוא כבר שולט על כל ארץ מצרים, על כל התרבות הזרה של אותם ימים, אז יש לו קרן, יוסף יש קרן. וגם המפרשים מעבירים שאחד מהדברים שמצביעים על כך של יוסף יש קרן, זה שהוא מעל, בדרך כלל מציינים את זה לגריותה, אבל כאן במדרש מציינים את זה למעליותה, שהקרן של יוסף, שזה השלטון שלו, המצרים, זה בא לידי ביטוי שהוא מל את המצרים, הוא מל את כל הגויים, כאילו ייהד אותם אפילו בכפייה. שזה נקרא שהוא העיר את הנקודה העצמית שלו, שהוא ברית מילה, יוסף הצדיק. והדבר הזה הוא השפיע את זה, הוא נתן את זה לכולם. אז בזה שהוא מל את כל המצרים, זה הקרן שלו שהוא הקרין לתוך העולם. הנקודה, הכוח העצמי שלו. מה לגבי משה רבנו? אז גם כתוב משהו מדהים אפילו במדרש, שמשה רבנו, חוץ משנתן לנו תורה, זה לא מספיק שיהיה לו קרן. כתוב שמשה רבנו, זה שההוכחה שיש לו קרן, למרות שהוא מכינת קרן משה רבנו, זה שבתחילת דרכו הוא קירב את הרחוק, וגם בסוף דרכו, בסוף ימיו, הוא קירב את הרחוק. מי הוא קירב בתחילת דרכו? שהוא היה ילד. גם כאן יש ברית מילה. כנראה שהתינוק, נצח בנימין, שרק עכשיו נאמר לשמונה ימים, כנראה שגם פה ממש, בתוך האלה שיושבים פה, הוא כבר מתחיל להקרין את עצמו, לקרב פה מישהו. דרך אגב, כאן אנחנו רואים את הקשר בין קרן לבין קרב, לבין קורבן. אמרנו שקורבן זה קרב וקרן ביחד. לאן מביאים את הקורבן? ישרו חג, חג זה קורבן. ישרו חג, עושים חגיגה, זה להקריב קורבן. זה גם כן דרך אגב. כל מי שזוכה, כל שליח שנוסע להודו, לאן שלא יהיה, וזוכה לקרב יהודי, אז זה נקרא שהוא יקריב קורבן. ומה ראוי לעשות? חגיגה, לעשות התוועדות, בגלל שכתוב יצרו חג באבותים עד קרנות המזבח. אחד מהדברים העיקרים שיש לו קרן זה המזבח, זה חלק מבית המקדש. בית המקדש הוא נקרא קרן, והעיקר הקרן שלו זה קרנות המזבח. מה זה קרנות? מה זה יצרו חג באבותים? יצרו חג באבותים זה לקחת קורבן ולקשור את זה, שאתה מקדיש את הקורבן, אתה קושר אותו למיטה, כמו שעשו במצרים. הפסח, באבותים. ואז אתה מביא אותו עד קרנות המזבח, אתה מביא אותו לקרן, לקרן של המזבח, לפי רש"י הכוונה שמביאים אותו לבית המקדש, למזבח להקריב, לפי עוד מפרשים, זה הולך על זריקת הדם, שאחרי שמקריבים אותו, זורקים את הדם על קרנות המזבח.
איך שלא יהיה, חג זה הקורבן, כמו קורבן, קורבן חגיגה. ושוב לענייננו, מי שעוסק בקירוב יהודים, שזה בחינת קורבן, על כל קירוב יהודי צריך לעשות חג, צריך לדעת שזה חג. ואיך מקרבים יהודי? באבותים. מה זה באבותים? באבותו, בחבלי אבותות האהבה, אהבת ישראל, אהבה רבה, קושרים אותו, תופסים אותו, כמו קרבוי של פעם, שוקים כזה, יוצאים החוץ, רוכבים לו איזה סוס עם, עם חבר עם שמה, ותופסים אותו, תופסים יהודי, ומושכים אותו בחבלי אבותות האהבה, ואז מביאים אותו, מקריבים אותו עד, עד קרנות המזבח. שתכף נסביר מה זה קרנות המזבח. בכל אופן, מה, איך הפסוק הזה מתחיל? כל הוויה ויער לנו. הפעם היחידה שיש הצילוף כל הוויה בגמרתי, now, we want משיח now. כל הוויה ויער לנו, איסור חג עובד, זה הסוף של הלל. איסור חג באבותים עד קרנות המזבח. כן, זה המזבח, כן. מזבח, המזבח, מזבח זה כל הוויה, המזבח זה כל כל. פסוק מאוד חשוב. מה כתוב אחרי הפסוק הזה? מה הפסוק הבא? זה ניגון גם של אלתר רבי וגם של תלמיד צדק. כי לי אתה ועודך, אלוקי ארוממך. קודם כתוב, כל הוויה ויער לנו איסור חג באבותים. עד קרנות המזבח. קרנות המזבח, נגיד את זה בהמשך, זה נקרא סוד קרן זווית. בכל אופן, מי, שאלנו את השאלה, מי משה רבנו קירב? שבגלל זה אומרים שהוא קרן. אז כתוב שרק היה תינוק, מי הוא קירב שרק היה תינוק? כאילו בלא יודעין, והנה נער בוכה. הוא קרב את בת המלך, את ביתיה בת פרו. הוא קרב אותה ליהדו. עכשיו, ביתיה בת פרו יש לה אחד. כל האנשים הצדקניות בגן עדן למעלה, כולם, היא הרבי של האדמור, האדמור של האחד של ביתיה. אבל מי קרב את ביתיה? משה רבנו ביותו תינוק קטן. היא גידלה אותו, הוא קרב אותה. מי הוא קרב בסוף? בגלל זה סימן שהוא קרן, שהוא מקרה אפילו בלא יודעים, הוא משפיע. הקרן זה השפעה עצמית, הוא משפיע בעצם על מישהו, מקרב אותה, עלי ידישקייט. מי הוא קרב בסוף? זאת אומרת, אני ראשון ואני האחרון. זאת אומרת, הוא קירב מישהו בהתחלה, הוא קירב מישהו בסוף, כתוב מדרש. בהתחלה הוא קירב את ביתיה בת פרעה, בסוף הוא קירב לא פחות ולא יותר את ראובן, יחי ראובן והימות. ראובן היה רחוק, הלך למות על מה שהוא עשה, זה אומר, יחי ראובן והימות. ככה המדרש אומר. אז אם כן, משה רבינו, הוא התחיל, תחילת דרכו, אנחנו תמיד אומרים שתחילת דרכו של משה רבינו והיחד המצרי, אבל תחילת דרכו, וזה נקרא תחילת דרכו של גואל ישראל, אבל תחילת דרכו של קרן ישראל, תחילת דרכו של קרן ישראל זה לפני תחילת דרכו של גואל ישראל. תחילת דרכו של גואל ישראל זה ביחד המצרי, אבל תחילת דרכו של, של קרן ישראל, של קרן, שזה מהברית, זה הברית מילה, הוא נולד מהור, נתמלא הבית כולו הורא, הוא כבר העיר אור לכולם שהוא רק יצא מהרחם. ומיד הנשמה של קרב, נשמה גדולה מאוד, זה ביתיה. עכשיו רק לראות שזה הולך ביחד, זה לשון חז"ל, שבתחילה הוא קירב את ביתיה, בסוף הוא קירב את ראובן. כמה זה ביחד? ביתיה פלוס ראובן. זה העבודה, זה הקרן של משה רבנו. הוא גואל ראשון, הוא גואל אחרון. אבל הקרן זה אפילו יותר מגואל. כמה זה? 676, מה זה? הוויה בריבוע. זה מאוד מאוד קשור, הולך ביחד, משלים. ככה זה משה רבינו. אז אם כן, הסברנו שמשה רבינו קרן בגלל ההשפעה שלו.
אברהם הוא קרן בגלל ההשפעה שלו, יצחק הוא קרן גם בגלל ההשפעה, זה ההשפעה עצמית שלו. יוסף הוא קרן בגלל ההשפעה העצמית שלו. וככה כהונה, וככה לוויה, וככה עם ישראל בכלל, קרן ישראל. וגם בית המקדש, מה זה בית המקדש? בית המקדש הוא לא רק בשבילנו, בשביל היהודים. בית המקדש זה ביתי, בית תפילה יקרה לכל העמים, ובית המקדש זה עיקר קידוש השם. הוא העיקר מקרין את האור לכל אומות העולם, מקרב את כולם. אז כל הקרן, גם התורה וגם הנבואה, זאת אומרת, התורה זה קרן לא בגלל שזה תורת ישראל בלבד, זה שזה תורה לכל אומות העולם. וככה הנבואה זה לכולם, זה כל ההשפעה העצמית, הוא לא מחלק, הוא לא נגמר רק לעם ישראל. אם זה משהו עצמי, זה קרן עצמי, זה מיועד להכל, לכולם. ומי שעודה על כולנה, זה י' א', זה מלך המשיח. זה הקרן של מלך המשיח. עכשיו, הכל זה קשור לנצח ישראל, נצח בנימין, שהוא יקר. יקר הולך ביחד עם קרן. עכשיו נעשה כמה השלמות גמטיות. בברית מקבלים קרן. וזה כוונה של מוהר, שעכשיו המוהר שלנו, מהיום והלאה, כל פעם שיש יומר ברית קודש, אז ירים קרן ישראל. הברית זה לגלות קרן ישראל. כמה שווה, למה, זה שקרן זה הולך ביחד עם ברית, כמה זה ביחד? קרן ועוד ברית. תשע שש שתיים, מה זה תשע שש שתיים? זה כפולה של שם הוויה, כפולה מאוד מאוד חשובה, זה למד זין פעמים הוויה. מה זה למד זין? למד זין זה יחידה. קרן בברית יש את היחידה שבנפש, זה העצמי של הנפש. היחידה פעמים הוויה, יש שם סג בקבלה, שהאותיות השורש זה הוויה 26, אותיות המילוי זה למד זין, יחידה. אז לוקחים שם סג ומכפילים, זה נקרא הקאה, מכפילים את השורש. עם אותיות המילוי יוצא המספר הזה 962, שזה קרן ברית. זה גמרתי פשוטה, יפה, שקרן באמת זה כוונה של ברית, ברית, ברית מילה. זה לגלות את הקרן של היהודי. עכשיו אמרנו שבקבלה יש כמה קרנות חשובים ביותר. אחד זה נקרא קרן היובל, שמשר, מהיובל ששר הנון של אמא יוצא קרן, שזה פנימיות התפארת. ככה הסבר בקבלה. עכשיו יש עוד קרן מאוד מאוד חשוב שהזכרנו קודם ולא הפרשנו, שזה המושג קרן זווית. שקרן זווית זה קשור לקנות המזבח. כתוב שקרן זווית זה ביטוי, הקרן זווית זה הקרן של המלכות. והיום שכל המגמה שלנו זה מלכות, וגם המגמה של מאיר, שכרגע הוא נמצא באיזה מקום של שליחות, ששם עליו להקרין את האור העצמי שלו והוא מצליח, וזה שהוא גם עשה פה היום את הברית מילה, זה גם כן טוב, זה שמקרינין אור עצמי, זה טוב, אנחנו אוהבים את הביטוי הזה, זה נקרא תופעה לא מקומית. לא צריך להיות נוכח בשביל להקרין אור עצמי. אז גם מקרין את זה, גם כתוב שצריך שתי קרניים. אז יש קרן אחד שמקרין שם במקום שלו, זה קרן מקומי. ויש קרן שמקרין במקום לא מקומי, שזה פה ועוד הרבה מקומות.
והנה זה פלא, כתוב בקבלה, בכתבי אריזה הוא אומר ש, שהשתי קרקניים זה לא באותו גודל, שיש שתי קרניים שיוצאים מהראש, וככה זה גם אצל, יש פה, יש כאן הרבה חבר'ה ש, שרוצים קרניים ומסתפקים בפיות. את מה זה תאוות הפיות? זה תאוות קרניים. אבל נבך, אנחנו מאחלים שלכולם יהיו קרניים ממש. בכל אופן, למאיר הייתה תופעה ש... שיש לו קרן אחת גדולה וקרן שנייה יותר קטנה. והנה, ככה כתוב בפירוש בכתפי האריזה, ששתי הקרניים זה לא באותו גודל, שיש אחד קטן ואחד גדול. אבל פלא, היות ששתי קרניים זה נצח והוד, אז מה היית חושב? מי הגדול ומי הקטן? אז הייתי חושב שנצח זו הגדול והוד הקטן. למה? גם בגלל שנצח זה משמע לי גדול, זה גם נקרא עומק רום בקבלה, והוד זה עומק תחת, נשמע לי יותר קטן. אבל לא רק זה, נצח זה בקו ימין. בקו ימין זה נקרא חד אריך. והוד זה בקו שמאל, בקו שמאל זה נקרא חד קציר. אז זה הדבר הראשון שבא לי, ההשקפה הראשונה והאמינה, שאם יש אחד, קרן אחד גדול וקרן אחד קטן, אז הימין זה הגדול והשמאל זה הקטן. איך זה היה אומר? מה? איך זה היה? עכשיו זה כבר גדל. מה? אז זה בדיוק לפי הקבלה. האריזה אומר פלא, הוא אומר שהקרן הגדולה זה ההוד, לא הנצח. הימין הנצח זה הקרן הקטן. הקרן הגדול זה דווקא ההוד. עכשיו, יש פה ביאור על התרגום יונתן שכתוב בסימני בהימה. תורה, העיקר זה הקרניים, חוץ מהמפריס פרסה ומעלה גירה, שעיקר זה הקרניים. אז מה הוא מחדש? אז יש פירוש אחד שזה לא צריך את הפירוש בשביל הפשט, לא צריך אותו בכלל. אבל בכל אופן, תסתכלו בתרגום יונתן, יש שם פירוש, והוא מפרש שזה בשביל לומר שיש צפי, יש חיה מיוחדת שיש לו קרניים מאוד מאוד גדולות. יותר מאתם, ממש קרניים עצומות, מפוצלות, גדולות. אז אל תחשוב בגלל שזה יותר מדי גדול, הקרניים שאולי זה פסול. לא, קרניים כמה שזה יהיה גדול זה הכל קשר. לא רק שקשר זה סימן תאר, כך כותב, אני לא מבין אותו למה כותב את זה, אבל כך כותב, שמה תסתכלו, למי שיבין את, למה הוא צריך לכתוב את זה בכלל. בכל אופן, ההוד הוא הגדול. את היהודי שההוד של היהודי, המודה, הקרן, הגדולה שלו זה מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שקם בבוקר ואומר מודה אני, אז הוא מקרין. הוא מקרין וגם מפריס. מה זה מקרין מפריס? שיקרין לפני שיפריס. שיאמר מודה אני במיטה לפני שהוא שם את הרגליים על הארץ. קודם מקרין, אחר מפריס. ויקרין בגדול, ושוב הקרן הגדולה זה ההוד דווקא, יותר מהנצח. אז זה כתוב, הולך בתום, בהוד, ילך בטח בנצח. בכל אופן, זה עוד וורץ, משהו מעניין לגבי הקרניים. אבל מה שרצינו זה דווקא הסוף של קרן זווית, שאנחנו אוהבים מאוד, דיברנו על זה הרבה. קרן זווית זה נקודת עין, בין שני כיוונים, כמו הקנות המזבח. שאתה הולך בכיוון אחד, ואחר כך צריך פתאום לשנות 90 מעלות, לשנות כיוון, ובחד, אחד מהסימנים של הקניים הקשירות, התאורות, זה חדודות לפי גרסה אחת. שחדודות זה עם פניות חדות יש בקניים. חדודות. יש הרבה גרסאות. מה צריך להיות הקניים של התאורה, של התאורה.
הקרן זווית ופנייה חדה 90 מעלות בפתאומיות. אתה הולך בכיוון אחד, פתאום אתה מגיע לקרן, פתאום מופיע משהו חדש. אפשר לעשות גם תאונה שם, דווקא בקרן זה מסוכן, הקרן. כמו רחוב, אתה נוסע מהר ופתאום בא איזה רכב ב-90 מעלות, יכול להיות חס ושלום. אתה צריך להעט שאתה מגיע לקרן. יש אנשים שלא יודעים איך להעט. אז מה צריך? שמגיעים לקרן צריך פשוט להתעיין. אם תהיה גוניש, אז הכל יהיה בסדר. קרן זה בחינת עין, עין מזל לישראל. דיברנו על זה הרבה מאוד פעמים, קרן זווית. עכשיו, אריזה כותב שקרן זווית זה המלכות. קרן היובל זה התפארת, אבל קרן זווית זה סוד המלכות. מה זה אומר? שבשביל להגיע למלכות צריך את הסוף של העין כדי לשנות כיוון. עכשיו, זה הנושא הכי גדול לכל החבר'ה שיושבים כאן. שצריך להיות עצמי עם, עם, עם עין שהלכתי עד עכשיו, הלכתי בכיוון הזה, ועכשיו עושים לי צרות, אז מה צריך לעשות? צריך לשנות כיוון. אבל זה תכסיס, את האחולות תעשה מלחמה. אבל צריך לשנות כיוון מתוך נקודת העין, כאשר המגמה זו אותו מגמה בדיוק. הרי אני מקיף את המזבח, הכל זה בשביל הקריב. קורבן, לקרב את היהודים, לקרב את המשיח, להביא גאולה לעם ישראל. אז עד עכשיו חשב שהדרך לקרב זה בכיוון הזה. אז צריך להגיע לקרן זווית, שזה נקודת עין, ואז פתאום אני תופס שהנה יש... עכשיו, אם ככה, אם אתה הגעת לעין, אז אתה יותר חכם מכל מי שיכול לשים אותך בבית סוהר. אתה יותר חכם, אתה בעין, החוכמה מעין תימצא. אתה יודע את הסוד, איך משנים, פתאום אני משנה כיוון לגמרי. מתחיל איתי, אני מישהו אחר, רבי נחמן שהוא בא לאיסטנבול, בא לארץ ישראל, ורוצה את השלימות הארץ. מה הוא צריך ללמוד? זאת אומרת, הוא זכה להיכנס לארץ, היה לו כנראה מעלה גם לגבי הסבא רבא שלו, אבא שם טוב, לא זכה להיכנס לארץ. למה רבי נחמן כן זכה? בגלל שהוא בא לאיסטנבול, הוא פתאום, הוא למד את חוכמת ההתעיינות. כל יום הוא קרא לי עצמו שם אחר. יום אחד הוא היה נחמן, יום שני הוא אשר, מי אתה? שמעון. מחר, היום אחרי עצמו, מי אתה? ראובן. כל פעם הוא שינה זיהוי. הוא הגיע בחינת עין, גם בחיתוניות, שכל פעם הוא יכול להיות מישהו אחר, אז אי אפשר לתפוס אותך בכלל. עכשיו, זה שאתה מישהו, לא רק שאי אפשר לתפוס אותך, אתה עושה אותם דברים לא מבוקרים, לא. אתה הפסקת עם זה בכלל. אתה עכשיו עושה משהו אחר לגמרי. אתה יותר חכם מכולם, מכל המערכת, בגלל שאתה, יש לך את הסוד של קרן זווית. כלומר, קרן זווית זה הסוד המלכות. מי שרוצה להיות מלך, להקים פה מלכות ישראל בארץ ישראל, הוא חייב את הסוד של קרן זווית. שאיסור חג באבותים עד קנות המזבח. לאיוב, ספר איוב, הוא סבל הרבה סבל, עשו לו הרבה צרות. היה במצב מנהלי המון זמן איוב. ואפילו החברים שלו, היו לו חברים טובים, אמרו שאתה לא בסדר. זה היה כנראה הסבל הכי גדול, שסבל מהחברים שלו. חברים הכי טובים שלו. לא הבין אותו בכלל. אז מה, באמת הוא סבל מה שהוא סבל, בסוף השם עשה לו פיצוי גדול מאוד. עשה לו כפליים לתושייה, לאיוב. ומה תכלית הפיצוי שלו? שבסוף היו לו, חוץ מ-140 שנה שהוא חי, הכי טוב, היו לו 7 בנים, אבל זה לא העיקר, זה הזאת. מה הגר שלו? שהיו לו 3 בנות. שלא היה כאלה בנות טובות ויפות ומוזכות בכל הארץ.
והבנים שלו לא יודעים איך קוראים להם, בגלל שלא חשוב. זה לא ספון, ראשון רבי נחמן. אבל הבנות זה כן ספון, שצריך לדעת איך קוראים להם, אז התורה כותבת איך קוראים להבנות שלו. הבת הראשונה קוראים לה ימימה, והבת השנייה קוראים לה קציה. אבל אלו כמה שהיא מוצלחות, זה התפ... העיקר זה הבת השלישית. איך קראו לה? קרן, קרן הפוך. קרן הפוך. קרן הפוך זה קרן הפוך. בגלל שהיא הייתה בקש, זה הולך מלמטה למעלה. אותו, זה הלימוד, זה התכלית. כדי להגיד למלכות ישראל, זה תלוי בקרן הפוך. שזה הבת השלישית של, של איוב. זה הקטע שלו. וכתוב ככה, ככה המפרשים מסבירים פשט. למה הראשונה קוראים לה ימימה? שהיא מירה אור כמו היום, והיקרא אלוקים לאור יום. היא מריאת אור. למה קוראים לה שנייה קציה? בגלל שהיא מעלית את העולם במור וקציה, בריח טוב. חוש הריח זה יותר גבוה מחוש הראייה. חוש הראייה זה בספירת החוכמה. את ימימה היא בחוכמה. אבל קציה, שזה חוש הריח, איפה היא נמצאת? היא נמצאת בקטר, זה החוש המלך המשיח. אבל יש משהו עוד יותר מקציה, מהקטר, מחוש הריח. זה קרן הפוך. בגלל שקרן הפוך, קרן הפוך, זה רדלה. זה קרן, זה הקניים, זה אמונה פשוטה. זה אפילו יותר מחוש הריח. וחוש הריח זה משהו שיכול מורך ודיין. הרמב״ם אומר שהוא לא צריך את זה. בגלל שהרמב״ם אצלו משיח זה יותר גבוה ממורך ודיין. יותר מהריחו ביראת השם. זה אמונה פשוטה. זה קרן הפוך. אז זה מה שצריך להגיד. ושם זה שורש המלכות. שורש המלכות זה בקרן הפוך, שזה הקרן זווית של המלכות, השורש שלו זה באותה בת. של איוב, מי שסבל את כל הסבל הזה. אז זה הברכה, מה שאנחנו עכשיו באי כוח של מאיר של האבא. גם... זכינו, זו הייתה זכות גדולה מאוד, שזכינו לברך את הברכה, להכניסו בבריתו שאברהם אבינו במקום האבא, שלא היה נוכח. לכן, מאיר, הוא מבין את הסוד של הקרן זווית. אפשר כבר להרגיש את זה גם בשירים שלו. שהדרך להביא את המלכות, הדרך להקרין אור עצמי, שזה הברית מילה של התינוק, זה בסוד קרן זווית. וגם לקרן זווית של המלכות, לאריזה יש עוד לשון, זה נקרא קרן בן שמן. קרן בן שמן. איזה קרן הוא בן השמן? שמן זה פנימיות אבא. שמן זה רזינד, רזינד אורייתא. והקרן זה בן השמן. מה זה הולך? מה הפשט של קרן בן שמן? קרן בן שמן זה ארץ ישראל. את כל שמענו אותו. הוא דיבר על ארץ, בנימין זה ארץ ישראל. נצח בנימין זה ארץ ישראל. אז כתוב בכתבי האריזה שארץ ישראל נקראת קרן בן שמן. למה? בגלל שהשם בחוכמה יסד ארץ. אבא יסד ברת. השמן זה פנימיות אבא. שיבוא מלך המשיח יתגלה שפנימיות אבא זה פנימיות עתיק, שזה קרן הפוך. קרן הפוך, שזה אמונה פשוטה. ושמיון עוזו בתוך הקניים מידו לו.
והקרן, שזה קרן הזווית, שזה המלכות, הוא בן אותו שמן. לכן בשביל להגיע לקרן, בעניין הזה של קרן הזווית, צריך ללמוד הרבה הרבה רזין דרזין. רזין דרזין שנוגעים לאקטואליה, בגלל שזה עיקר רוח הקודש, שהרזין דרזין יאמרו משהו לגבי המציאות, שלא יישארו, זה לא תיאוריה, זה אקטואליה. זה נקרא קרן בן שמן. שאותו קרן בן שמן הוא קרן הפוך, קרן הפוך. אז לחיים לחיים, שמזל טוב, מזל טוב, שנזכה שכולם יצאו לחופש, עוד מעט חג החופש, זמן חירותנו, שכולנו נצא לחירות אמיתית, לביאת גואל צדק, מה שירצית כן אותך מיד ממש. לחיים לחיים, ונזכה שוב שכל הקרנות, עכשיו צריך להבין שכל מה שנוקחים אותנו זה הקרן שלנו, שאנחנו בפני חטאינו זה הלך למישהו אחר הקרן שלי, ועם הקרן שלי שהוא לקח ממני הוא נוגח אותי. זה העבור של המדרש. עכשיו רק שנבין שאמרנו שקרן זווית זה עין. עוד גמר שנעשה, משהו ממש יפהפה, תופעה חד פעמית כזאת. כמה שווה קרן? קרן זה 350, כמה זה שווה במספר סידורי, קרן? קוף זה האות ה-19, ורש זה האות ה-20, ונון זה האות ה-14, כמה זה ביחד? 53. אם נתרגם את זה לאותיות רגילות זה נון גימל. כמה זה במספר קטן? יש שני צמצומים. צמצום אחד זה נקרא מספר סידורי, צמצום שני זה נקרא מספר קטן. כמה זה קרן במספר קטן? 8, 1, 2, 5, 8. מה קורה שאני שם אחרי נון גימל חט? אז שוב, זו תופעה ממש יפהפייה, משהו פשוט, שלא זוכר כזה דבר בכלל. הרי קרן זה מהבא, אבות הזיקין זה הראשון, השור, לפי דעות מסוימות בגמרא, שלא ככה פוסקים את ההלכה. הקרן זה כמה שווה נגח, כמו שהוא נגח, שווה עין, או אני, את אם זה עם איך, אני מאוד גדול, אז זה באמת מסוכן וזה לא, זה שייך לסדרה. אבל יש נגיחה חכמה בבחינת עין. שעם הנגיחה הזאת של העין מפילים את כל בניין הקלפים של הממסד. הרי כל הזה זה הכל בניין של קלפים. רק צריך את הנגיעה, יש נקודת תורפה. שרק שם נוקחים אותו, מי שיש לו את הסוף של העין, וכל הקלפים, הכל נופל. לא צריך לעשות שום דבר, שום תג מחיר, שום כלום. רק לנגוע, בגלל שתג מחיר זה מעשה לא מבוקר, רק לנגוע בנקודת העין. אבל שם טוב אמר שכל סברה של התמיד חכם הגאון הכי גדול בעולם, אני יכול להפריך את זה. למה הוא אמר את זה? בגלל שאני יודע, אני יודע את נקודת התופעה של כל, את נקודת, בגלל שאני עין. מצא מין את מינו, מצא עין את עינו, אז מישהו עין, הוא יודע איפה נקודת העין. והוא רק נגיחה קטנה מאוד, אז כל הקלפים נופלים. ואז מקימים מלכות ישראל האמיתית. אז זה השור נגח, זה הקרן נגח של הקדושה. זה הרמז של קרן שווה נון גימל חט, לפי הסדר. אז לחיים לחיים, שנהיה עין. מה? כדורגל, יש קרן, אז רגע שיש לי גיחה. ככה מבקים גול, זה גאולה. לחיים, לחיים.